יש עפר ספרדי בדרך כלל, אתה רואה פה זה חצי טבעי, פה זה יותר זולים, אבל בדרך כלל שופר טוב הוא נע במחיר הזה. טוב. עכשיו, כמו שאמרתי קודם, האשכנזים אוהבים שופר כזה בצבע לבן, והוא נוטה בצד ימין, כן? בצורה כזאת. הספרדים, זה בדרך כלל זה לא משנה אם זה צד שמאל או צד ימין או בצבע שחור. כן? פה זה צבע שחור, גם כן פונה לצד ימין. זה שופר תימני גדול, ארוך. כמו שאתה רואה, השופר הזה בדרך כלל הוא היה שופר משהו כזה, אבל מסולסל. ואחרי שמאבדים אותו, מביאים אותו למצב כזה ארוך ומותחים אותו. בדרך כלל זה עם אש ומים. עכשיו זה שופר תימני גדול שרק התימנים בדרך כלל משתמשים איתו, לא אשכנזים ולא ספרדים. אתה יודע לתקוע בשופר הזה? אני יודע לתקוע בשופר הזה, אני יכול להדגים לך. יש הבדל מהותי עם כל צליל של שופר אחר, אשכנזי למשל. כן, השופר האשכנזי יש לו טון אחר, הנה זה אשכנזי שפונה ימינה כמו שאמרתי קודם, והטון שלו הוא כזה. אשכנזי, זה הקול שלו. כן. וזה הספרדי, החצי טבעי הזה. כן. כן, כמו שאתה רואה פה, ויש לו בדרך כלל הקול דומה לזה. כן. אתה מבין, אבל אני יכול לנסות גם כן. יותר חזק. זה השופר התימני הקטן, שבדרך כלל שופר עם טון פחות חזק מאשר זה, אבל אני אנסה לתקוע איתם, אני מקווה שאני אצליח. טוב, אז עברנו על הכל, כן? כן, עברנו על כל השופרות. זה הנושא של השופרות. אבל יש כאלה שקונים את השופרות גם ליופי, לא רק להשתמש איתו. יש שופרים יפים, אתה רואה, זה שופר יפה, דקורטיבי. כן? כן. איפה זה עשוי? זה עשוי בדרך כלל מישהו שבא לצפת כאן והוא מאבד אותם. אני מוכר אותם. איפה יש איילים בארץ? בארץ אין איילים. יש איילים שמוגנות משמורת הטבע, היא בדרך כלל חיה מוגנת, אבל בדרך כלל מביאים את זה ממרוקו. כן, מביאים את זה לארץ לא מעובד, ופה מאבדים את זה. מוציאים מפה את כל הלכלוך, את כל הבשר שיש בפנים, מנקים את זה. אם אתה רוצה, אתה יכול להריח, יש פה עוד ריח של חיה. אתה יכול לנסות. אז פה בארץ מוציאים את כל הלכלוך, מלטשים, מנקים אותו, וכך מוכרים אותו. Rotsever